Boker Tov, Shavua Tov, Anachnu Bezrat Hashem Matrilim, on continue avec Shara Bitachon, Chovot Alevavot. Et Shavua Shavar, la semaine dernière, si Amnu et Ashur, on a fini le cours, Im Eliyahu Hanavi, avec Eliyahu Hanavi. Chez Be'etzem Raïnu, on a vu que quand il a dû fuir, Mipne Amelech Achav, par le roi Achav, chez Aya Mechapes Oto, qui le cherchait, qui Watzar et Ageshem, parce que Eliyahu Hanavi il avait arrêté la pluie. אז ראינו שדווקא מי נתן להם לו את הפרנסה, כי זה כאילו donné la parnassa, זה היה דווקא העורבים, les corbeaux. מה אמרנו על העורבים, qu'est-ce qu'on a dit sur les corbeaux? שבעצם הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו, il a voulu nous montrer שהחיה האכזרית הזאת, cet animal qui est en réalité très sauvage, qui לא מרחמת גם על התינוקות שלה, elle n'a pas de pitié sur ses propres bébés, ses propres enfants, ses propres oiseaux. אז היא דווקא הביאה את האוכל לאליהו הנביא, elle a emmené à manger אליהו הנביא, להראות לנו שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, il n'est pas limité לפרנס את האדם pour donner la parnassa à l'homme. ואחר כך ראינו שהשם אמר לו לברוח מהמדבר, de s'enfuir du désert, והוא פגש את האישה האלמנה, la fameuse femme qui était veuve, ושמה הקדוש ברוך הוא בעצם עשה עוד נס, il a fait un autre miracle, כי הוא ביקש לאכול ולשתות, il a demandé à boire et à manger chez elle, והיא אמרה שאין לה מספיק לילדים שלה, elle a pas assez pour ses enfants et pour elle, והוא עכשיו צריך לאכול, il a besoin de manger, אז אין לה להוסיף לו, elle a pas de quoi lui rajouter, והוא עשה נס כמו בבא סאלי, il a fait un miracle comme בבא סאלי, והוא אמר לה אל תדאגי, n'aie pas peur, הכוס הזה, החבית הזאת, ce fût-là où avec le peu d'huile qui te reste, זה לא ייגמר, ça va pas se finir. ובאמת ככה היה, הוא היה שם, והם אכלו ושתו, ils ont mangé, ils ont bu, בלי שהקדים, sans que les pots se vident. אז אחר כך הוא ברח, il est parti לכיוון באר שבע, בתוך המדבר encore une fois, dans le désert, וראינו שהוא ביקש למות, il a demandé de mourir, il a dit où איך אני אשרוד פה, comment je vais maintenant vivre, ומלאך הגיע, un ange est arrivé, ונתן לו את האוכל, il lui a donné à manger. למה סיפרנו את כל זה, pourquoi on a raconté tout ça? כדי שנבין, pour qu'on comprenne שבעצם הקדוש ברוך הוא הרבה יותר יצירתי ממה שאנחנו אפילו חושבים, il est beaucoup plus créatif, הקדוש ברוך הוא, Dieu, que ce qu'on pense. Donc il peut nous donner notre vie, הוא יכול לתת לנו את החיים, הוא יכול לתת לנו את הפרנסה, הכל בצורה ובאמצעים, d'une manière et avec des moyens שאפילו לא חשבנו עליהם, qu'on n'a même pas pensé sur ces besoins, ces moyens-là. אז בעזרת השם אנחנו ממשיכים וקונטיניו, ועכשיו החובת הלבבות אומר לנו ככה, היתרון השני הוא שאומן הקימיקה צריך לעשות פעולות ומלאכות. Donc on va avoir quelqu'un qui va travailler, qui va faire des actions, le fameux Oman Hakimika. Oman Hakimika, c'est Ben Adam chez Yodea Lasot Miakol Kesef, qui sait tout, avec tout ce qu'on va lui mettre dans les mains, il sait faire de l'argent. Chez Biladehem, En Megamato Yechola Latset la Poal Valul Likrot Charer Vashan Shalasamim Yamitu Oto. Donc pas seulement qu'en réalité, à Ben Adam, chez Ulobot Arbashan, la personne qui n'a pas confiance en Dieu, ou Tarek l'etapel Barbem Tsaïm, il a besoin de se préoccuper avec beaucoup de moyens qu'aider la guia, la matara shelo pour arriver à son but. L'orakze, האמצעים שהוא משתמש בהם, les moyens qu'il utilise, יכול להיות שהם מסוכנים, c'est possible qu'ils soient dangereux, בשביל הבריאות, pour la santé, לפעמים הריח, l'odeur, או הדברים שהוא מטפל בהם, הוא נוגע בהם, les choses qui touchent, הם לא טובים לבריאות, ils sont pas bonnes pour la santé. אני פעם הייתי עובד, avant je travaillais באיזה חנות, באיזה מסעדה, dans un restaurant à la Esh. כל היום ככה היה ריח, il y avait un vent de charbon, היה ריח ככה של גחלים כל היום, זה היה, אתה חוזר הביתה, tu rentres à la maison, לא יכולת לנשום, tu pouvais pas respirer, ועד שאשתי אמרה לי, גם אחרי שהייתי מתקלח, מה אחרי que je me changeais, הייתי מסתובב בבית, אחרי שהייתי גם מחליף בגדים, je me douchais, tout ça, je me baladais dans la maison, הייתי מסתובב בבית, והיה הריח של על האש, il y avait une odeur qui me suivait de barbecue, j'étais אמרה, זהו, עד כאן, jusqu'à là, אי אפשר, אם מנקה כל היום, elle nettoie la maison toute la journée, moi je viens, ואני, היה לי ריח, j'avais une odeur de Gaulois. אז בקיצור, למה אני מספר את זה, pourquoi je raconte tout ça, כי פה הוא אומר,
בן אדם שהוא לא בוטח בשם, יכול להיות שהוא ייגע באמצעים, un homme qui n'a pas confiance en Dieu, il va toucher des instruments et des ustensiles et des moyens שהם לא טובים לפעמים, qui sont pas bons, וגם שחס ושלום יכולים לגרום נזק, qui peuvent engendrer un dommage. ואילו הבוטח באל, המובטח לו שלא יוזק, והוא בטוח שלא יאונה לו רע, מאחר שהוא מאמין שכל מה שהשם עושה לו הוא רק לטובתו. Donc quelqu'un qui a confiance en Dieu, il est persuadé, il est sûr qu'il va rien lui arriver comme נזק. שום דבר לא טוב לו יגרום לו, יקרה לו חס ושלום, כן? ולכן הוא שש ושמח עם כל מה שבא עליו מאת האלוקים. Et donc il est heureux de tous les moyens que Dieu lui donne pour gagner sa vie. ופרנסתו בא אליו במנוחה והשקט ושלווה, כמו שאמר דוד המלך, השם רואי לא אחסר, בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. אז maintenant il ramène un pasuk de David המלך. דוד המלך, כולם מכירים את התהילים הזה, ce תהילים là qui dit השם רואי לא אחסר. Dieu c'est mon berger, donc il va me manquer de rien. Binot deshe yarbitseni almemenuchot yenaaleni. Et donc Dieu il va venir, il va donner des coups à son berger, il va le diriger à son troupeau, il va le diriger vers un endroit, les emakom, lama, almemenuchot yenaaleni. Je sais pourquoi des fois je reçois un petit coup à droite, un petit coup à gauche, il fait même les emaka, poyemina, posmola, qu'Hachem rotse lo viloti, Dieu va m'emmener, efo. Les makom menucha, dans un endroit tranquille où il n'y a pas des loups. איפה שאין זאבים. אז השם רואי, כשדוד המלך במדבר יבש ושומם, שרתה עליו השכינה. אז מתי דוד המלך אמר את הפסוק הזה? C'est quand qu'il a dit ce verset-là. לא כשהוא היה בארמון שלו, pas quand il était dans son palais tranquille avec tout le manger qu'il faut, עם כל האוכל, עם כל השפע, avec toute l'abondance. לא. David המלך, דווקא כשהוא היה בתוך המדבר, quand il était dans le désert, הוא היה מטייל et il se promenait là-bas, ולא היה כלום, il n'y avait rien. כן? אז דווקא שמה, דוד המלך התעורר בביטחון בשם, il s'est réveillé en confiance en Dieu. לא יודע אם אפשר להתעורר, on ne sait pas si on peut dire il s'est réveillé, כי דוד המלך זה הסמל של הביטחון בשם, c'est le signe de la confiance en Dieu. ודוד המלך, פשוט במדבר השומם הזה, dans cet endroit-là qui est complètement vide et inerte, Shama Davka Omer, Hachem Roi lo ersar, Dieu c'est mon berger, il va me manquer de rien. Dans le désert, Bamidbar, ou là, Choshaval Pitronot, il pense même pas des solutions. Il dit tout simplement, je suis le troupeau de Akadosh Baruch Hu, Ani à Betsem à Kifsa, à Se, je suis la petite brebis. אז Hachem ou Aroé, Dieu c'est mon berger. Oui, Dag, בתוך המדבר, dans le désert. ואז דוד המלך אומר, השם רואי דומה אני לסאה בוטחת על הרועה, ומאחר שהשם הוא רואי, בטוח אני כי לא יחסר. מאומה והיה במדבר הזה. Une כבשה אחת, כשהיא מטיילת, comment on dit ça en français, pardon, בקיצור, une כבשה, un petit agneau, une petite brebis, אז היא כשהיא מטיילת במדבר או באיזה מקום, dans un endroit, היא לא דואגת, elle n'a pas peur. למה? כי היא יודעת שיש את הרועה, il y a le berger, il fait du bruit avec sa cloche, הוא עושה קצת רעש עם הפעמונים שלו, והן הולכות אחריו et elles vont derrière lui. והן יודעות בבטחה, elles savent avec confiance, שהוא מוביל אותם למקום שיוכלו לשתות ולאכול, dans un endroit, ils vont aller dans un pâturage pour pouvoir manger et boire. הן לא דואגות, elles n'ont pas peur. אומר בן אדם שמגיע לדרגה כזאת, un homme qui arrive à ce niveau-là, שאיפה שהוא הולך, où il va, הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא הרועה שלו, que Dieu c'est son berger, והוא הכבשה, והוא השה, et lui c'est la petite brebis, אין לו מה לדאוג, il n'a aucune crainte à se faire. ואז דוד המלך אומר, לא אחסר מאומה ואף במדבר הזה, בינות דשא ירביצני, כאותו רועה רחמן המרביץ את עדרו, בנות דשא מוליך אותו למים שקטים וצלולים, et quand le berger il tape, כשהרועה הוא נותן מכות, זה לא בשביל לעשות רע, c'est pas pour faire du mal, חס ושלום. זה כדי להוביל למקום בטוח, c'est pour emmener dans un endroit sûr. כך יזמין לי השם ברחמיו את כל ההצטרכותי גם כאן. ואמרו חז"ל במדרש שהיה מדבר זה יבש כחרס וירטיבו הקדוש ברוך הוא מטוב העולם הבא. הרי שהבוטח בשם פרנסתו בא אליו בכל מקום בהשקט ובשלווה. והמקום הזה חכמים אומרים לנו, les sages nous disent,
cet endroit-là où David Amelech il a fait ce Teilim-là, Zaya Makom Kaze Yavesh, c'était un endroit tellement sec, Zaya Kmo Cheres, c'était comme de la porcelaine, c'était, je ne sais pas si on peut dire ça comme ça, traduire comme ça, Cheres, c'était tellement sec, on voyait encore les traces sur le sol de la sécheresse. Az אנחנו רואים שדוד המלך במקום כזה שצריך לדאוג, qu'on doit s'inquiéter, se dire punaise, qu'est-ce qui va se passer, מה יקרה שם, איך אני אשרוד את המקום הזה, comment je vais passer cet endroit-là. Mon mère Lachem, il dit je sais que tout va bien se passer. וקרה נס, il s'est passé un miracle, גם אצל דוד המלך, même chez דוד המלך, המקום הזה נעשה, cet endroit-là il a été fait, il est devenu כמו גן עדן, comme un paradis sur terre. פתאום הכל צץ. D'un coup, tout a surgi, tout est venu, un oasis à manger, à boire, les chol, l'ishtot. Et David Amelech Hayab Midbar, il était dans le désert, les Voyab Kmo Bebet Malon, il était comme dans un hôtel. Azan Achmulomdim, qu'est-ce qu'on apprend de là? Aïnyan Shel Habitachon d'Hachem, l'Aïnyan de la confiance en Dieu, c'est d'avoir Kazeh Chazak, tellement fort, chez Zachol Leshanot et Ametsiout, ça peut changer la réalité du monde. Zachol Leshanot et Amakom, ça peut changer même l'endroit qu'on se retrouve. Ad Kedekar, chez Bachuvotol Vavot, Yagidlan, il va nous dire plus tard dans le livre, chez Bisrut Anashim, chez Botrim Bachem Betocha Ir, grâce aux gens qui ont confiance en Dieu dans la ville, Mevim Tov La'ir, ils emmènent du bon pour la ville, Vem Dochim et Advarim Alotovim, et ils repoussent les choses qui sont négatives. Meod Chashuv, les Trazek Bezek, ils zélot Talou Irakbanu, ça dépend pas que de nous, Talou Bekol Anashim Shemis Vivenu Gam, ça dépend aussi des gens qui sont autour de nous. Kama Shilanu Ter Bitachon, plus on va avoir de la confiance en Dieu, Kama Anachnon Avi Tov, combien on va ramener du bon, Bijvil Kol Zviva Shelanu pour tout notre entourage. אני אספר סיפור קצת קטן על דוד המלך, une petite histoire sur דוד המלך, שיש סיפור ככה, שפעם הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, il a dit à דוד המלך, שהוא יוצא למלחמה, il va sortir en guerre, והאויבים, les ennemis qui vont venir, c'est des sauvages, הם מאוד אכזריים, האויבים שמגיעים אליו, אבל הוא מבקש ממנו, il demande à lui, לא להוציא את החרב, ne pas sortir son épée, כל עוד, ou l'oroet à siman shebetoch ha'etz, il voit pas le signe sur l'arbre. Mazaya siman she'ha'etz yatril lazuz, que l'arbre il va commencer, les branches vont commencer à bouger. David Amelech magia im kol hatzava shelo, David Amelech il arrive avec toute son armée, ve'em omdim moul tzava shalem, ils se tiennent devant une armée entière. Tarchez-vous comme Sratim, vous pensez comme dans les films, sur les rois de Sratim. On n'a pas le droit de voir des films, mais Mishera, celui qui a vu, Azouyoda al-Mamdoubar, c'est de quoi on parle. Ve'roim tzava, on voit une armée en face, Tsoakim, ils crient, ils hurlent, Zoakim, Kachakatuf Gam Bagmara, c'est écrit dans la Gemara, Masechet Sota, dans la Masechet Sota, chez Mayu aussi, Bamilchama, qui sont faisés à la guerre, Ayu, Tsorachim, ils criaient, ils hurlaient, que de la fride, la ville est à Machana Sheni, pour pouvoir faire peur à l'autre camp, hein. Déjà on a enlevé la moitié de la force, et Chetzim Akoar chez Tsoakim. אז האנשים שבאו ממול דוד המלך, les gens qui sont venus devant David המלך, התחילו לזעוק ולצעוק ולעשות הרבה רעש, ils ont fait beaucoup de bruit avec les tambourins, עם הכל הכלים, ועשו ממש פחד, la peur. ודוד המלך עומד, il se tient, והוא מצווה לכל הצבא שלו, הוא נותן פקודה, il donne un ordre, שאף אחד לא מוציא את החרב שלו, personne ne sort son épée. הצבא ממול, l'armée d'en face, רואים שלא זזים אצל דוד, il bouge pas, il n'y a personne qui bouge chez David. מתחילים את ההתקפה, ils commencent l'attaque. ומתחילים לרוץ, ils commencent à courir. ומתחילים לצעוק, ils commencent à crier, à hurler. וכבר שמה במחנה השני, dans l'autre camp, מוציאים כבר את החרבות, ils sortent déjà les épées. מוציאים את כל הכלים, ils sortent toutes les armes, ומתקרבים. הצבא מסתכלת על דוד המלך, l'armée regarde דוד המלך, אומרים נו, alors, מתי אתה נותן את הפקודה, quand tu vas donner l'ordre, להוציא את החרב, de sortir l'épée, דוד מסתכל על העץ, il regarde l'arbre, לא עושה כלום, il fait rien. מתקרבים, ils se rapprochent, עדיין צועקים, ils hurlent, ils crient, des sauvages, אנשים אכזריים, גויים שבאים להילחם נגד דוד המלך, כי הם צובת כמו דוד המלך. ואז פתאום המפקדים, les chefs de l'armée מסתכלים על דוד המלך, נו, alors,
מה? פיקוח נפש. אנחנו לא רוצים למות, on ne veut pas mourir. תן את הפקודה, donne l'ordre. דוד אומר לא, דוד dit non. מסתכל על העץ, עוד הפעם, il regarde encore l'arbre, ça bouge pas. הם מתקרבים, עד שזהו, הם יודעים שאם הם לא מוצאים עכשיו, מתי, si c'est pas maintenant qu'ils sortent l'épée, ils la sortiront jamais. אז מסתכלים על דוד המלך, il regarde דוד המלך, הלחץ, la pression commence à monter, הלחץ מתחיל לעלות, דוד מסתכל, אומר לו, il dit non. שמה כתוב בסיפור, il est écrit dans l'histoire, שהאויבים התקרבו, les ennemis se sont rapprochés, עד כדי כך, au point, שלא היה מקום, il n'y avait même pas assez de place, לחייל ישראלי, pour un soldat israélien, להוציא את החרב, sortir l'épée et de pouvoir taper. אז זה אומר שהם היו כל כך קרובים שלא יכלו להוציא את החרב ולתת את המכה. זה אומר שהיו קרובים כל כך, שלא יודע, אפילו את ה2 מטר של הקורונה, les 2 mètres qu'on doit respecter du corona, je crois que c'était moins que ça, זה היה פחות מזה. ומה שקרה, ce qui s'est passé, דוד המלך מסתכל על העץ, il regarde l'arbre, הוא לא נותן את הפקודה, il donne pas l'ordre, ופתאום העץ מתחיל לזוז. L'arbre il commence à bouger, אבל כבר אין מקום, il n'y a plus de place. אז הוא אומר לכל החיילים, il dit à tous les soldats, sortez les épées, תוציאו את החרבות, sortez les épées, allez on commence le combat, מתחילים את המלחמה, רק התחילו להוציא, ils ont juste commencé à sortir, הקדוש ברוך הוא שלח מלאך, il a envoyé un ange, והוא הוריד את כל האויבים, il a fait tomber tous les ennemis. ואז איזה שמחה במחנה, quelle joie dans le camp, כולם היו שמחים, כל המחנה ממול, tout le champ en face, זהו משט, fini, pas besoin de se battre, לא צריך להילחם. מה אנחנו לומדים מכאן? Qu'est-ce qu'on apprend de là? שהביטחון בשם, la confiance en Dieu יכול להוציא אותנו מכל המגבלות ומכל הגבולות. La confiance en Dieu peut nous sortir de toutes les limites de l'entendement humain. זה אומר שאנחנו יכולים להגיע למצב, on peut arriver à une situation שהקדוש ברוך הוא פשוט מנהל לנו את החיים. Il nous dirige notre vie. ואנחנו ממשיכים וקונטיניו עם עוד תנאי, עם עוד יתרון שאנחנו רואים לבעל הביטחון, avec encore un avantage sur celui qui a confiance en Dieu. הוא שאמן הקמיקה אינו נותן אמון באחרים. Celui qui n'a pas confiance en Dieu, הוא תמיד חושש מהשני. Il a tout le temps peur de l'autre. לגלות להם את סוד אומנותו מפני שהוא מפחד על חייו, il a toujours peur de dévoiler son secret, comment il réussit dans la vie. פן יעשו גם אחרים כמוהו, ולא יהיה לו ממה לחיות, il dit punaise, si je lui dis mes conseils, אם נתן לו את ההצעות שלי, si je lui conseille mes fournisseurs, אז הוא ייקח לי כסף, il va me prendre de l'argent. ואילו הבוטח באלוקים לא רק שאין הוא מפחד מאף אדם בביטחון שלו, אלא הוא לא עוד מתפאר בו. הוא מתפאר בו, כמו שאמר דוד המלך, עליו השלום, באלוקים בטחתי, לא ירא מה יעשה אדם לי. J'ai confiance, encore une fois, David Amelach, j'ai confiance en Dieu, qu'est-ce qu'un homme peut me faire? David Amelach אומר, אני בוטח בהשם, מה בן אדם יכול לעשות לי? בא בן אדם אליך, un homme il vient te voir et te dit, תעשה לי טובה, fais-moi plaisir, תציע לי איזה עיתון, propose-moi un journal, ou איזה אתר, ou un site, שאני יכול לפרסם את העסק שלי, que je peux maintenant publier mon business. ואז הבן אדם שולח אותו לאיזה אתר או לאיזה עיתון שלא עובד. Il l'envoie dans un site ou dans un journal qui ne marche pas. למה הוא עושה את זה? pourquoi il fait ça? כי הוא אומר שנייה. אם הוא יפרסם בעיתונים הטובים, s'il va maintenant commencer à publier dans les bons journaux, ובאתרים הטובים et dans les bons sites internet, אנשים יבזבזו כסף אצלו. Les gens ils vont dépenser de l'argent chez lui. ואז כבר לא יבזבזו כסף אצלי, ils vont plus dépenser de l'argent chez moi. ואז מה יהיה? qu'est-ce qui va se passer? כבר אני לא אוכל לחיות, je pourrais plus vivre. אז הוא אומר, בן אדם שהוא בוטח בשם, quelqu'un qui a confiance en Dieu, הוא ייתן בדיוק את העצות הנכונות, כן? les bons conseils, זה מה שאנחנו תמיד אומרים בתחנונים, c'est ce qu'on dit dans les supplications, אנחנו דופקים בלב, on tape dans le cœur, et on dit pour tous les mauvais conseils, לכל ההצעות הלא טובות שנתתי לבן אדם, que j'ai donné à quelqu'un, אז שהשם ימחל, que Dieu pardonne. למה? למה בן אדם יכול לתת הצעה לא טובה? pourquoi un homme il peut donner un mauvais conseil? טוב, יש את העצם זה שלפעמים אין לו הרבה שכל, il n'a pas beaucoup de tête, אז il n'a pas beaucoup d'intelligence, אז הוא נותן הצעות לא טובות, il donne des mauvais conseils. או שהוא במקום להגיד לך תפנה לבן אדם כזה וכזה, au lieu d'aller voir un homme, telle et telle personne, הוא חושב שהוא מבין הכל, il pense qu'il connaît tout. אבל יש גם הצעות, il y a des fois des conseils,
שאנחנו נותנים לא באמת אובייקטיבי, on n'est pas objectif. למה? כי אנחנו נגועים, on est touché par la chose. אנחנו אומרים, טוב, יכול להיות שאם אני נותן לו את ההצעות שלי, si je lui donne mes conseils à moi, אז הוא יצליח יותר, il va réussir mieux, והוא ייקח מהפרנסה, il va prendre מהפרנסה, וכבר אני כבר לא אהיה בראש עדיפויות, je vais plus être au meilleur niveau. אז לפעמים אתה נותן הצעה לבן אדם, tu donnes un conseil à un homme, ואתה בתוכך, au fond de toi, אתה יודע שמי שחשוב בסיפור, celui qui est important dans l'histoire, זה אתה, c'est toi. אז פה הוא אומר בן אדם שיש לו ביטחון בהשם, quelqu'un qui a confiance en Dieu, הוא לא מפחד, il a pas peur. בבית חב"ד סיפרתי כמה פעמים, j'ai raconté plusieurs fois, סיפור של איזה אחד, un cordonnier, סיפור של אחד שהיה עובד בנעליים, כן? מתקן נעליים, ירפרה des chaussures. אבל טוב, כמובן שלפי ההלכה, d'après להלכה, un juif doit faire attention, יהודי צריך לשים לב, לא לפתוח ליד יהודי אחר אותו עסק, ne pas ouvrir à côté d'un juif le même business. טוב, אם יש לכם שאלות, si vous avez des questions, תשאלו את הרב שלכם, posez la question à votre רב. באיזה תנאים כן אפשר, dans quelles conditions, oui on peut. אבל ברמת העיקרון, אם יש יהודי שעובד, si un juif qui travaille, אין עניין להצמיד, il n'y a pas de raison de venir se coller à lui et de lui prendre sa clientèle, לקחת לו את הלקוחות. אבל היה סיפור כזה, שבאמת הוא היה עובד בנעליים, cet homme-là, il travaillait dans les chaussures, cordonnier, ואז הוא היה עובד טוב, il travaillait bien. אז הגיע יהודי, un juif est arrivé, ואמר, טוב, הוא, כנראה פה יש הרבה פרנסה, beaucoup de פרנסה, נפתח, j'ouvre. אז הילדים של הבן אדם הזה רואים בן אדם שפותח חנות, qui ouvre un magasin, שעושה שיפוצים, qui fait des travaux, ואיך שמתקדמים, פתאום רואים שנייה, attends, c'est quoi ces travaux là qu'il est en train de faire? מה זה השיפוצים שהוא עושה? זה נראה גם חנות נעליים, ça ressemble aussi à un cordonnier. טוב, מתחילים להסתכל, אומרים טוב, בוא נראה מחר, נהיה יותר חכמים, bien on va voir demain, les travaux vont avancer, on sera plus intelligent. ובאמת, יום אחר יום רואים שהחנות שהוא עושה, למגזן qui fait, זה חנות פאר, un très beau magasin, בשביל נעליים, מול החנות שלהם, en face de leur magasin. הם מנסים לחמם את האבא, ils essaient de chauffer le papa, איזה בושה וחרפה, תעשה לו דין תורה, fais lui un דין תורה, תדבור אותו בבית משפט, fais lui un בית משפט, מה זה החוצפה הזאת, c'est quoi cette חוצפה là, וכולי, ופאפה מחממים אותו, בוא נשבור לו את החנות, on lui casse le magasin, בוא נשלח לו מאפיונרים, on lui envoie des mafieux qui vont le menacer, שלא יפתח פה, qu'il ouvre pas ici, ומתחילים להשתגע, il commence à devenir fou. וככה מחממים את האבא יום, יומיים, un jour, 2 jours, 3 jours. יום לפני הפתיחה, un jour avant l'ouverture du magasin, האבא אומר לילדים שלהם, il dit à ses enfants, le papa, restez là, j'arrive. תישארו כאן, אני חוזר. וואו, הם מסתכלים ככה מהחלון, ils regardent par la fenêtre, אומרים, עכשיו הוא הולך לפרק אותו, il va le massacrer. והוא נכנס ככה לחנות של השני, rentre dans le magasin de l'autre, והם רואים מרחוק, ils voient de loin, הם מדברים ככה עם הידיים, ils parlent avec les mains, וכו', ils parlent avec les mains, והאבא חוזר אחרי 5 דקות. Et le papa, il revient donc au magasin. Ce qui se passe, c'est que la première chose que les enfants ils font, d'avoir raison de Shem Shoalim, ah bah, nous, Mar, nous, Yadaim, on a vu des mains chez les Azim qui bougent et qui s'embrouillent, Rafta, tu t'es engueulé. Omer, non, je suis engueulé. Azma di Bartaïto, de quoi t'as parlé? אמרתי לו שאם הוא צריך עזרה, s'il a besoin d'aide, אם הוא צריך ספקים, s'il a besoin de fournisseurs, אם הוא צריך המלצות, il a besoin de conseils, les מחירים par rapport au prix וכולי, שיפנה אליי, qui vienne me voir, אני לא דואג, j'ai pas peur, השמש זורחת לכולם, le soleil brille pour tout le monde, אז הכל יהיה בסדר, ושלא יחשוש ממני, qu'il n'ait pas peur de moi. אמרו לי, אבא, מה השתגעת? פאפה, t'es devenu fou? אומר למה באמת חשבתם, est-ce que vous avez vraiment cru שכל מה שאנחנו יודעים, tout ce qu'on travaille, זה אנחנו עושים, c'est nous qu'on fait. אז הקדוש ברוך הוא ששולח, c'est Dieu qui envoie. אז מה? הוא לא יכול לשלוח לו וגם לנו. Dieu ne peut pas lui envoyer à lui et à nous. יכול. מן הנכון לכתחילה לא לעשות את זה. C'est vrai que de base, il ne devait pas ouvrir là-bas. אבל עכשיו הוא פתח.
Il a ouvert Azman, Achel lo sheipol, je lui souhaitais qu'il tombe, chas v'shalom. Non, Hachem ishlach lo, Hachem ishlach li, Dieu il va lui envoyer, et Dieu il va m'envoyer également. אז בן אדם שחי בצורה כזאת, un homme qui vit de cette manière, לא רק שהוא יקבל את הפרנסה, pas seulement qu'il va recevoir cette parnassa, הוא גם לא דואג, il n'a pas peur. הוא גם לא צר עין, il n'a pas un petit œil, il n'a pas un mauvais œil, הוא לא מסתכל תמיד מהחלון, il ne regarde pas par la vitre, והוא מסתכל, כמה הוא מרוויח, הלקוח הגיע אליו, le client est venu chez lui, le client est parti de chez moi, והוא הלך ממני, והוא הלך אליו, וכל השיגיונות האלה, וכל הרסחה, toute cette rasra là qui est à l'intérieur de nous, et on peut arriver à ne pas dormir et faire la guerre למצב שלא יושנים בלילה, אז הביטחון בשם, בן אדם שבאמת חי בביטחון בשם, quelqu'un qui a vraiment confiance en Dieu, לא רק שיהיה לו, pas seulement qu'il va avoir, הוא גם יושן בלילה, il dort le soir. אז אנחנו צריכים קודם כל לדעת, on doit savoir, שכל זה נמצא אצל בעל הביטחון. מי שאינו ביטחון בשם, הוא חי חיים של סטרס, il vit dans une vie de stress. היתרון הרביעי הוא שהוא מענק מיקה בהכרח עושה אחד משתי אלה, או שהוא מכין כסף וזהב הרבה כדי שיהיה מוכן בידו לעת הצורך, או שהוא מכין ממנו רק מעט כדי שצורכו לזמן קצר. ואיך שלא יעשה, הוא יהיה שרוי תמיד בדאגה ופחד. Il dit quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu, או שהוא יכין יותר מדי, soit il va préparer trop, או שהוא יכין פחות מדי, soit il va pas préparer assez. למה? הוא לפעמים יכין הרבה, il va préparer beaucoup, אבל הוא דואג, il a peur. הוא הכין הרבה לעבודה, il a préparé beaucoup pour son travail, הוא הכין הרבה כסף, il a préparé beaucoup d'argent, אבל הוא מפחד שבעצם לא יהיה מספיק לקוחות, il va pas avoir assez d'argent, de clients, il לא יהיה מספיק לקוחות, אז הוא תקוע עם הסחורה, il est bloqué avec la marchandise. או שהוא משקיע באיזה פרסום, il investit dans une pub, והוא לא יודע אם יהיה לקוחות, c'est pas il va avoir des clients. אז בן אדם שאין לו ביטחון בשם, quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu, אם הוא משקיע, s'il investit, הוא תמיד מפחד שלא יהיה לו החזר, il va toujours avoir peur qu'il va pas avoir de retour, או שלפעמים הוא מפחד שלא יהיה לקוחות, des fois il se fait le film à l'envers, qu'il n'y a pas de clients, אז הוא לא יכין מספיק, il va pas préparer assez. ואז הוא ידאג, il aura peur qu'il va avoir trop de clients, שיהיה יותר מדי לקוחות ולא יהיה לו לתת להם, il n'aura pas de quoi leur donner. אז בן אדם שאין לו ביטחון בשם, מה שהוא לא יעשה, ce qu'il va faire, il va préparer ou il va pas préparer, הוא יכין או שלא יכין, הוא דואג. אם הוא יכין הרבה, הוא מפחד שלא יהיה מספיק לקוחות. s'il prépare trop, il a peur qu'il n'y a pas assez de clients. אם הוא לא מכין מספיק, s'il prépare pas assez, הוא מפחד שיהיה יותר מדי לקוחות, il a peur qu'il y a toujours trop de clients. אז הוא אומר, ואם הוא מכין כסף וזהב הרבה, הוא מפחד כל ימיו שלא יאבד ממנו וירושע על ידי סיבות שונות שיכולות לגרום זאת, וליבו לא שקט, ואין לנפשו מנוחה, וגם אם בן אדם הזה יהיה לו הרבה כסף, s'il a beaucoup d'argent, אז הוא לא יהיה במנוחת הנפש, il sera pas tranquille. למה? pourquoi? כי הוא תמיד מפחד שיאבד ממנו, il aura toujours peur que cet argent-là lui glisse entre les mains. בגלל הפחד שיש לו מהמלך והעם עלולים להוציא מידו את רכושו, il a toujours peur qu'on lui tombe dessus, et תמיד מפחד שהממשלה, עכשיו אנשים מפחדים, les gens ils ont peur שהכסף שיש בבנק, que l'argent qu'il y a dans la banque, il soit pris par l'État, שהמדינה תיקח אותו. אז לא משנה, יש כסף או אין כסף, il y a de l'argent, il n'y a pas d'argent, מישהו שאין לו ביטחון, quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu, אז הוא מפחד שיקחו לו, on a peur qu'on lui prend, ויש לו כסף, on lui dit, תגיד תודה, me dit merci, tu as de l'argent, ouais, אבל אני מפחד שיקחו לי, j'ai peur qu'on me prenne, אז מה? אז אתה אף פעם לא רגוע בחיים, tu seras jamais tranquille dans ta vie. ואם הוא לא מכין מהכסף והזהב, אלא כדי למלא בו את מחסורו לזמן מעט, הוא שרוי בדאגה פן כאשר הוא יהיה זקוק לו ביותר, לא תהיה לו אפשרות לייצר אותו, בגלל מחסור באחד החומרים המכשירים הדרושים לכך, ואילו הבוטח באלוקים. ביטחונו חזק באלוקיו שפרנס אותו כרצונו. Et celui qui a confiance en Dieu, הוא תמיד בוטח שהשם יפרנס אותו כרצונו. Dieu va lui donner sa vie, son manger comme Dieu le désire. Donc il n'a pas peur. Bizman shiratse ou bamakom shiratse, à l'endroit où Dieu a décidé, bamakom shashem rotse ou bazman shashem rotse, et en temps et en heure que Dieu y veut. Kmo sheu mefarnes et aoubar bekerev imo, comme le bébé qui est dans le ventre de sa mère. Aim a tinok mefached, est-ce que le bébé il a peur? Aim le fœtus, aim a oubar doreg lo mechoubar, il est attaché. וזה מגיע, et ça arrive. הוא לא יודע אפילו מאיפה, il sait même pas d'où. אבל הוא אוכל, mais il mange. אפילו האפרוח מבחוץ, comme aussi le petit oiseau dans l'œuf, הוא בתוך הביצה. מה, הוא רואה משהו מבחוץ, il voit quelque chose de l'extérieur, לא, אבל בתוך הביצה, à l'intérieur de l'œuf,
Yesh et akroum, yesh et nozli, il y a le liquide, chez Wochel, qui mange tous les jours jusqu'à que l'œuf il s'éclot. Hacha nifkat à betsa, az be'etzem, ou lo doeg, ou lo yodem fois parnassa, il sait pas d'où il vient parnassa. Aval Wochel, ou que Moshe mefarnes et arov ba'avir, vet adagim ba'mayim, mais comme les poissons dans l'eau, mais comme les oiseaux dans l'air. Vet animala ktana ala fralishuta, même la petite nemala, gama nemala ktana, gvar nigzar be Rosh Hashanah, ça a été fixé à Rosh Hashanah sur la petite fourmi. Mi yapil la eta chatichot aktanot. Qui c'est qui va lui faire tomber les miettes? Mi yapil la eta ouga. Qui c'est qui va lui faire tomber un petit morceau de gâteau? Gvar uchlat be Rosh Hashanah. Anemala azot, cette petite fourmi, itit parnes Hashanah. Comment elle va gagner sa vie cette année? La mourotte chez les familles Mahari, Mechoussach, Mazon, à la Frosco, et on va voir de l'autre côté le lion qui meurt de faim. Arié chez Met Miraav, Kmo Shamar Katouf, qui est Ferim Rachou Veraïvou, et dans Shachem Lerseru Choltov. On peut voir des gens balèzes, des gens forts, Anashim Gdolim, Chazakim, Chachamim, intelligents, Yeshemet Kola Sibot Baolam, ils ont toutes les raisons dans leur vie, Kedei le Hatzliar pour réussir. Avalma. Une famille, mais Katan Pachout, un petit employé dans une petite société. Ochel, choté, il boit, il mange, sa mère, Vetuvlev, il est content, il est heureux, il est joyeux. Veneemar, lo yariv Hashem nefesh tzadik, veneemar, naar haiti gam zakanti, lo haiti tzadik neza, vezaro mevakesh lachem. Je n'ai pas vu un tzadik qui a été abandonné et sa descendance qui demande à manger. Ma rotse la medotanupo, ce qui veut nous apprendre ici, une chose très importante. Aoubar lo mefached, aefroach lo mefached, anemalim lo mefachdim. Les fourmis, elles n'ont pas peur. Le fœtus, il n'a pas peur. L'embryon, je crois, ou le fœtus, je ne sais pas comment on dit. Et Aoubar lo mefached, vegam atzipor betoch à betsa, même le petit oiseau dans l'œuf. Ou le doeg. Lama. Pourquoi? Ki Hashem natan lo gvar et parnassa, il donne la parnassa. Vezekacha mitrilat hachaim ad sof hachaim. C'est comme ça depuis le début de la vie jusqu'à la fin de la vie, ou le nouveau début de la vie, les trilat hachaim achadashim. Bagéoula Mitid Vashlema, dans la nouvelle Bezrat Hashem, le nouvel ère, l'ère messianique Bezrat Hashem. Azanachon Machlim les Kulam, on demande à tout le monde, l'histoire Vashem, avoir confiance en Dieu. Akadosh Baruch Hu Idaglan, où Dieu va se préoccuper de nous, Bezrat Hashem, chez Akadosh Baruch Hu Shlach Refoua Shelema, que Dieu il envoie la Refoua Shelema, l'école Acholim, à tous les malades, Bichlal, l'école Aolam, dans le monde entier, et Bifrat, et particulièrement les Am Israël, au peuple d'Israël. Bonne journée, Shavuot Tov à tous.